בעזרת השם, עלינו לטובה. גאולת מצרים. אנחנו נמצאים בזמן של השובבים. בעזרת השם, שבוע הבא יהיה הבבא סאלי. וכל שבוע, אחרי זה הרשש, כל שבוע הצדיקים נותנים לנו את האור שלהם, את הכוח שלהם, לעבור את העניין הזה של תיקון הברית. תיקון, תשובה על הברית, צדיקים, כל הכוח שלהם היה על זה, וכתוב שלא שינו את שמם, לא שינו את מלבושם, כוונה שחלק מהעניין הוא שהם שמעו על הברית, גם במצרים. וכל זה היה בשביל מה? בשביל ששם השם יתגלה. אתם יודעים שהקדוש ברוך הוא מוציא את עם ישראל ממצרים, הוא עושה כמה פעולות ביחד. כמה דברים ביחד הוא עושה. לדוגמה, גילוי שם השם לא היה לפני יציאת מצרים, היה רק שם שדאי, לא היה שם הוויה, שם אקיה, שם אהיה אשר אהיה, זה גם שם הוויה, אבל זה כמו שהוא מדבר, אני אהיה, כאילו לעתיד, אני אעשה. שם הוויה זה איך שאנחנו קוראים לו, אבל הוא שרוצה לקרוא, להגיד, שמה שאני רוצה, אני הולך להתגלות, זה שם הוויה. לכן כתוב שלך אל פרעה, לך ושלחה אל פרעה, פרעה לא קיבל, למה? לא, שם השם, לא יודע, לא מכיר שם השם, גם אני לא אשלח אתכם. זאת אומרת, מתי הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו לגאולה? עם שם השם. זה בא ביחד. עם ישראל נולד ביחד עם שם השם. וזה עניין, זה עניינה של גאולת מצרים. איך כתוב שם? כתוב מסכת שבת, שהפן שיש שם שדאי, שזה כאילו שם של אמונה. אל תדאג, אני אהיה איתך, וברכתיך. זה שם של אמונה. אחרי שיש אמונה כזו חזקה, בלי פקפוק, שזה יקרה. כך הלכו האבות. האבות ידעו שזה יקרה. לא היה להם שאלה, לא היה להם בעיה באמונה, לא היה להם שום פקפוק. ידעו ישר שמה שהולך, שהשם אמר, זה יקרה. והם עבדו ככה. כמו שאומר הרב גלזר, איך זה שיכול להיות שכולם בעקדת יצחק, כולם היו שמחים בשמיים, המלאכים, אתם יודעים, המלאכים, יצחק רואה מלמטה את המלאכים, כולם שמחים בשמיים, נו, תצליח אברהם, תצליח, ואז הוא באמת עמד בניסיון של עקדת יצחק, ואז בשמיים עשו כפיים, איזה יופי, הצלחת, איזה יופי, אברהם, כל הכבוד, עם ישראל עכשיו בזכות עקדת יצחק, הקדוש ברוך הוא יזכור את זה לדורות, כל הכבוד, כולם ידעו שאברהם הצליח. אבל היחידי שלא ידע שהוא הצליח, מי זה היה? אברהם אבינו. למה? כתוב שאחרי זה הלך לבאר שבע, תפס טרמפים לבאר שבע אחר כך. אותו דבר עם יוסף. כל הניסיון שהיה לו עמד פוטיפר, עמד בניסיון, במשך שנה שלמה היא כל הזמן ניסתה, כל הזמן בדרכים לא דרכים, כל פעם בא לו עם בגד אחר, כל פעם רצתה להכשיל אותו, ועד באותו יום שהם היו לבד בבית, הוא ברח, ועד בשמיים צעקו, יש, יוסף, כל הכבוד, הצלחת, כל הכבוד, כולם שמחו, רק היחידי שלא ראה את כל זה, מי זה היה? יוסף, שם אותו בבור. כולם שמחים, ויוסף בבור. למה? כי הם ידעו, יוסף ידע, אברהם ידע, הם האמינו בשם שדאי. הם ידעו שהקדוש ברוך הוא אמר זה יתקיים. זה הבטחה שהיא כולה תתקיים. הם ידעו את זה בוודאות, בלי פקפוק. לא נכנס בהם שום פקפוק. אבל שמגלים את שם הוויה, פה מתחיל להיות בלגן. אתם יודעים, מה זה שם הוויה? חז"ל אומרים שזה נקרא אמת. אמת, שזה מההתחלה, גם האמצע, א' מתחיל ב-א', באמצע זה הדוון, זה מ', הסוף זה ת'. מתחילת ההתגלות עד סוף ההתגלות זה דבר אחד אמיתי. זה שם הוויה. זה גילוי כל המציאות עצמה. זה גילוי כל האמת. כל האמת זה גילוי. וכאן התחילה גאולת מצרים.
אהיה, אני אמצא לכם, אנחנו פונים, אני פונה אליכם, אל תדאגו, כל ההבטחה לעתיד, הכל יתקיים. אדם הראשון, אתם יודעים, קרא בשם השם. הוא היחידי שקרא שמות. שם, מה זה שם? שם זה גילוי של המהות של הדבר. הוא ראה חמור, הוא קרא לו חמור. הוא ראה בהמה, הוא קרא לה בהמה. האדם הוא הזה שהוא מחבר את הכל השם למהות של הדבר. השם הוויה זה שם שכל המציאות כולה. כל האמת כולה. עכשיו בוא נגלה מה זה האמת. איך האריזל אומר, בשאר הכוונות כותב, הפיוט שאומרים אותו אשכנזים, האריזל אומר, כתוב שם בפיוט, הוודאי שמו כן תהילתו. מה זה ודאי? ודאי שבן אדם יש לו ספק, אז בא ודאי ומוציא אותו מהספק. הוודאי שמו כן תהילתו. שם אקיה זה שם שהוא ודאי שזה יקרה. אל תדאג. איה איה אשר איה שעליכן יעליכם. זה בטוח הולך להתגלות. זה בטוח הולך לקרות. זה, אם יש פיקפוק, אז הוודאי מסיר את הפיקפוק. זה מה שמשה אמר. איזה שם אני אתגלה להם? הם לא יבין. אני אלך פרו, הם גם לא יאמינו לי. הם לא ידעו מה קורה פה בכלל. איך אתה הולך להתגלות? תן לי שם שאני יכול לגלה את הדברים באמת. תן לי את השם. אז הוא אמר לו דרך, זה שם אקיה, זה ודאי יקרה. שם אקיה זה שם הוויה. זה אותו שם, רק זה בהתגלות של אני מדבר איתך. הקדוש ברוך הוא אומר, אני אהיה. לעתיד, אל תדאג. אין פיקפוק, ודאי. ודאי זה יקרה. ודאי יבוא משיח. ודאי. אין ספק בכלל. אתם יודעים, כתוב שמשה בא לקדוש ברוך הוא בטענה, ואמרת שתציל אותם, והצלו הצלת. מה משה בא להגיד לו? אומר לו, בורא עולם, תדע לך, אני, אתה אמרת לי, תעשה ככה, יהיה ככה, אבל אנשים לא מרואים את זה. לא התגלה השם שלך. אני מאמינים בך, אין לנו פיקבוק, אבל זה עדיין לא התגלה. והצלו הצלת. עוד לא גילית את השם הזה. ואז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תדאג. אי אשר יש, עליך אני עליכם. אתם יודעים, אנחנו, על מה מדובר פה? לא מדובר פה עכשיו בגילוי שם הוויה. מה זה שם הוויה? מה זה שם הוויה? אתם יודעים, אנחנו חיים בעולם של ניסים. לדוגמה, בא לי חבר שלי מוצא שבת, אומר לי, סגיד, שמע השגחת, חייב לספר את זה בשיעורים. אתה לא אין בעיה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. אמרתי לו, אין בעיה. הוא אברך צעיר. אתה יודע, כשאני הייתי אברך צעיר ורציתי לקנות עגלה לתינוקת, אז הלכתי וקניתי עגלה ב-800 שקל. אתה יודע, עגלה טובה וזה, אבל לא אלה שעולים 4-5. והם קנו, הם קיבלו או קנו איזה עגלה כזו גדולה, שצריך בשביל לצאת מהבית, צריך שש, אתה יודע, שש כיפולים צריך, ובלגן וזה, ואמרו, יאללה, בוא נקנה טיולית, ושלום על ישראל. טיולית עולה 500 שקל, 400 שקל. אז היא הלכה לחנות של הטיולית, ואז היא ראתה עגלה, מה זה יפה, והיא נדלקה עליה, ואז המוכר אומר לה, מה את אומרת על העגלה הזאת? אומרת לו, תשמע, זה נראה לי מורכב מדי, אני יש לי עגלה מורכבת מדי, אני לא... הוא אמר לה, מה הבעיה? הוא לוחץ על כפתור, כל העגלה התפרקה בשנייה אחת. אומרת לו, יפה, וזה, כמה זה עולה? אומר לה, 4,500 שקל. אומרת לו, תשמע, אני באתי לפה עם 400 שקל לקנות טיולית. אז טוב, הלכה הביתה, עוד לא קנתה, הלכה הביתה. ואתה יודע, בלב שלה היא אומרת, תשמע, וואי וואי, מה לי כסף, הייתי קונה את העגלה הזאת. טוב, היא סיפרה את זה לחבר שלי, לבעלה. יום אחרי זה הוא בא לכולל, יש איזה אחד אמריקאי, אומר לו, תשמע, יש איזה מישהו, קרא לו נס, והוא רוצה לתרום לטובת תינוק. טובת תינוק. אמר לו, כן, מה הבעיה? אני צריך, יש לי עכשיו, אני צריך לקנות עגלה. אומר לו, כן, כמה עולה? אומר לו, 4,500. 4,500. אומר לו, אין לו בעיה. יום אחרי זה בא עם כל הכסף. אומר לו, תראה איזה יופי. זה נקרא השגחה של הטבע, נכון? נגיד, אברהם אבינו לא מוליד. אברהם אבינו לא יכול להוליד. שרה, רבקה, רחל.
כולם לא יכולות להוליד, אין להם אפשרות להוליד אפילו, דרך הטבע. אבל מה, בתוך הטבע, אתה יודע, אפשר לדחוף משהו, אפשר לארגן איזה הפריה חוץ גופית, אפשר לארגן משהו, לא? אני מכיר מישהי הביאה ילד, הפריה חוץ גופית, הצליח לה. יש משהו כזה, אפשריות, בתוך הטבע נכניס את זה. אבל גם אם זה יהיה נס, זה יהיה בתוך הטבע. אבל להכניס ביחד, בכוס אחת, גם דם וגם מים. אחד שותה דם, אחד שותה מים. אפשר להכניס דבר כזה בטבע? אה? אין מציאות כזה. פה אתה יוצא מגדר הטבע. אתה כבר לא נמצא בטבע. זה שם הוויה. זה שם הוויה, שהקדוש ברוך הוא מתגלה עכשיו ביציאת מצרים, מתגלה אלינו בשם כזה שאין מציאות באמת. אין מציאות. אין מציאות. אני יכול עם מה שמחמם לקרר. מה שאני רוצה אני עושה בטבע. נמוכת נצר, שהוא זרק את חנניה מישאל ועזרה לכבשן האש. בא השר יוקני, אומרת הגמרא, בא לגבריאל. אמר, אני השר של המים, אני ארד ואני אצנן את האש. אמר גבריאל, לא יצא מזה קידוש השם. אני שר של אש, אני ארד ואני אצנן את האש בעצמי. כלפי פנים יהיה, אני אצנן את האש. ומי שירצה מבחוץ לעשות בעיות, אני אשרוף אותו. האש תשמור על עצמה מבחוץ. אבל בפנים אני אעשה שיהיה קר. זה שם הוויה. זה שם הוויה. והקדוש ברוך הוא מתגלה לנו ביציאת מצרים במציאות שהיא מעל הטבע בכלל. אתם בכלל לא קשורים לטבע. אין טבע בשבילכם עם ישראל. אתם נולדתם ביחד איתי, שם הוויה נולד עם עם ישראל, תמתי תאומתי. אין דבר כזה מציאות של טבע. אין, אתם בשבילכם, איך כתוב שם? כתוב שם, אז כתוב שם שהם טיילו, טיילו שם, כמו הולכים לים, בתוך האש. זה שם הוויה. זה המציאות האמיתית, זה אמת, זה מההתחלה ועד הסוף, זה התגלות של כל המציאות האמיתית. מימי אלוהים אתה יוצא ממצרים, ואתה מגלה את המציאות האמיתית הזאתי, באמת לכל מה שאתה רואה היום בחוץ, זה בכלל לא האמת. זה לא אמיתי. זה לא מציאות אמת. אתה רואה עוד מעט באים לפה, מחר 40 מלאכים מכל האומות, באים לפה, סוגרים כבישים, אלה אפילו שם אלוקים לא מכירים אלה. פרו היה לו שם אלוקים, אלה אפילו שם אלוקים לא יודעים מה זה. יש צעד שאפילו לא צריך לברך עליהם. חלק מחוכמתו לבשר ודם, אפילו יש צד כזה. למה הם בכלל לא קשורים? אנחנו יודעים שהמציאות באמת זה לא מציאות. אצלנו הכל שם הוויה. אצלנו הכל זה בכלל, זה שאתה פה ואתה שם, זה אני יכול להיות פה ואני יכול להיות שם. ואנחנו חייבים כל יום לזכור את זה פעמיים מציאת מצרים. זה עניינה, זה עניין שם הוויה. ארון הברית, ארון הברית, 2.5 אורכו, 1.5 רוחבו, מקומתו, לא תופס מקום. לא תופס מקום. אתה מודד אותו בבית המקדש, אתה רוצה לכוון אנטנה, צלחת, מכוון את המטרים, לא תופס מקום. אין, הוא לא נמצא פה בכלל. הוא פה והוא לא פה. זה שם הוויה. זה שם הוויה. ואנחנו בכלל, איפה אנחנו נמצאים בכלל? איפה אנחנו נמצאים בכלל? איפה אנחנו אוחזים? זה עשה לי, ההוא ברח לי, ההוא שילם לי, ההוא זה. אנחנו חיים בניסים, אפילו את הניסים שבתוך הטבע, אנחנו רואים את זה בתור נס. אלו חביבי, זה אפילו לא נס. זה בתוך הטבע. המציאות שלנו זה מעל הטבע בכלל. זה יציאת מצרים. לא יצאנו, נהנו לים, קיבלנו את התורה, לא. אנחנו יצאנו וקיבלנו שם הוויה.
שם הוויה זה שם שרואים שבורא עולם מנהל את כל המציאות. ברצונו הוא מוריד גשם פה, הוא מוריד גשם שם, עושה פה בלגן, שם בלגן. הוא יכול גם לעשות מעל הטבע בכלל. עם ישראל נבחר, ישראל אשר בך התפאר. בנים, בני בכורי ישראל. הוא אמר לפרעה, אם אתה לא מוציא אותם, את בכורך אני הורג. מה זה בנים? בנים זה ממשיך. בן ממשיך, ממשיך את האבא. ממשיך את שם הוויה. עם ישראל ממשיכים את ההתגלות הזאת. בני בכורי ישראל, ישראל אחר אשר בך התפאר, ישראל מקדשי שמך. אנחנו מקדשים את השם, אנחנו ממשיכים את המציאות הזאת בבריאה. גזי אנחנו נקראים בנים. בנים אתם לשם אלוקיכם. זה הבחינה שלנו, שאנחנו ממשיכים את ההתגלות של שם הוויה בעולם. ושם הוויה זה שם, זה הקדוש ברוך הוא. זה המציאות שאין להם מציאות באמת. אז זה בן אדם שהוא חי בעולם כזה, שהכל אצלו זה התגלות שם הוויה, מה הוא דואג בכלל? זה עשה לי, הוא זה, לא רוצים לקבל את הבת שלי לסמינר. לא, שמה זה... אתה לא מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול לשנות את הטבע, שהמנהל עצמו יתקשר אליך ויקבל אותך. הפך דעתו, אתה לא מאמין. אתה לא מאמין. זה יציאת מצרים. זה יציאת מצרים. זה תחילת הבריאה שנקראת תורה. לפני כן, היה תוהו ובוהו, לא היה מציאות של גילוי שם הוויה. לפני כן תוהו ובוהו, אין, רק אמונה לפני כן. עכשיו זה גילוי, התגלות. עכשיו זהו, זה משהו אחר לגמרי. זה הולדת של עם ישראל שנולדה במצרים, תמתי. תאום, אל תקריא תמתי אלא תאומתי, שאנחנו נולדנו עם שם הוויה. אנחנו, אחד לא גדול מהשני, אנחנו ביחד נולדנו. אני לא גדול ממנו, אבל הוא לא גדול ממנו. ביחד נולדנו עם שם הוויה. אתה יודע איזה כוח זה נותן לבן אדם שיודע את זה? איזה כוח יש לך? איזה כוח יש לך? הרי, אתם יודעים, לא היה מציאות לצאת ממצרים בכלל. היה מציאות שאפשר לצאת, עבד לא ברח ממצרים. ופה יוצאים עם שלם. איך יכול להיות? זהו, כשאתה יוצא מהטבע, כשאתה יוצא מגדרי הטבע, אתה משוחרר. אף אחד לא שולט עליך. כמה אנשים היום נמצאים בתוך מצרים עמוק? בתוך התאוות שלהם, והרצונות שלהם, והדמיונות שלהם. כמה אנשים היום נמצאים בתוך מצרים עמוק? עמוק עמוק בתוך מצרים. אתה לא יכול אפילו לדבר איתו. תוך מצרים, במצרים, לא מרגיש את הנשמה שלו, לא מרגיש חיות, קדושה, לא מרגיש כלום, כלום. ריק. אתם יודעים, להיות, שיהיה קר מאוד, כמו שהיום, ולרדת הרבה גשם, אנחנו מבינים את זה בטבע. מה כאן אנחנו מבינים? זה נס שהקדוש ברוך הוא עשה, דווקא בנהריה, דווקא באשקלון, דווקא בזה, דווקא בזה שיטפונו, דווקא באו. אתה מבין זה השגחה פרטית. אבל מים שיכולים לשרוף במקום לקרר, זה אתה לא יכול לדעת, זה נס. זה מעל הטבע, ואנחנו חיים שם. עוד אנחנו, את המציאות של הנס, של הטבע אנחנו לא מבינים, אז את המציאות שאנחנו בכלל בעולם אחר, בכלל אנחנו לא מבינים. אבל זה שם הוויה. זה שם הוויה. מה תצעק אליי? דבר בני ישראל ואיסאו. משה אומר לו, הלו, יש פה מים. אומר לו, מה זה? חכימו מה היה. נערמו מים, מים חכמים. מים יבינו שאתם צריכים לעבור, הם יפתחו. מה אתה דואג? מה אתה צועק בכלל אליי? תבינו איזה מציאות אנחנו חיים, איזה מציאות אנחנו נמצאים.
זה שמשה רבנו מבקש שם. מה שמו? מה הם יגידו לי מה שמו? מה אני אגיד להם? אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, שם זה דבר קבוע, ענייני. דבר קבוע, זה שם. זה שם, זה נקרא שם הוויה, הוא אמת, מתחילתו ועד סופו. איך בן אדם אחרי שיעור תורה, מה הוא אומר? אה? אחרי שיעור טוב, עם רב טוב, מה הוא אומר? אמת, נכון? וואלה אמת. זה אמיתי. איך אני מתעצבן שאני רואה אנשים שמתלהבים משקר. מתלהבים משקר. הלו, אבל זה לא אמת. לא, בסדר, לא אמת. מה, אנחנו עכשיו דתיים? תן ליהנות, מה? מתלהבים משקר. אבל מה הסוף שלהם? תקועים במצרים. אנחנו מחפשים אמת. השם אלוקיכם אמת. אנחנו מחפשים את האמת. אמת זה גילוי של מתחילתו ועד סופו. איך המשיח יתגלה? אמת מארץ תצמח. האמת תתגלה מתוך הארץ. זה שהולכים שיעור תורה, יוצאים משם, בוא נערב הזה, וואלה אמת, דיבר אמת. זה גילוי שם הוויה. שהכל מסתדר אצלך בראש. הכל מסתדר אצלך בראש. אתם יודעים, בן אדם שצריך לקרוא לבן שלו שם, מה הוא עושה? נולד לו בן, מזל טוב, עכשיו הוא חושב, חפש לו שם. אז איזה שם הוא קורא לו? חפש שם טוב. למה? השם זה נותן עוצמה לבן אדם. נותן לו חוזק. מה בן אדם רוצה? שיהיה לו בן תורה. שיהיה בן אדם, בחור, איתן. יוכל להמשיך אותי, לדרך שלי. לא משנה איפה אתה אוחז. העיקר שאחד ימשיך. אני אקרא לו בשם טוב. שם טוב עולה על הכל. זה שם. שם זה גילוי של אמת. מציאות אמת. אני רוצה שהבן שלי יהיה איש אמת. לא יהיה חפיפניק. לא עורך דין. פעם באתי לכלא עם עניבה. אתה יודע, אתה יודע, הרב מחבט עצמו וזה, שם עניבה. באתי עם עניבה. אמרו לי, תגיד לי, אתה עורך דין? אתה עורך דין. מאז כבר לא באתי עם עניבות. שם. אז זה מה שאנחנו מבינים, שהמציאות באמת היא לא אמיתית. וזה מה שקרה, ואנחנו צריכים לזכור מיציאת מצרים. אתם יודעים, כתוב שרבי אליעזר ורבי יהושע תמיד חולקים. למה? כי רבי אליעזר הוא כמו בית שמאי. ורבי יהושע כמו בית הלל, וחכמים אומרים אלו ואלו דברי אלוקים חיים. איך זה יכול להיות? אלו ואלו דברי אלוקים חיים. יש ביניהם מחלוקת מתי נברא העולם. רבי אליעזר אומר בתשרי נברא העולם, רבי יהושע אומר בניסן נברא העולם. אז מסביר אשלי הקדוש שבאמת הם לא חולקים, באמת נברא העולם בתשרי. עולם כמנהגו נוהג נברא בתשרי. אבל עולם עם שם הוויה, שהוא מחוץ לעולם המנהגו נוהג, נולד בניסן. זאת אומרת, מה שנברא בניסן זה העולם שאנחנו חיים בו, עם ישראל. זה לא עולם כמנהגו נוהג. אצלנו כל המציאות מתבטלה. כל המכות של מצרים, הכל לבטל את מצרים. מצרים הבלעדית, אנחנו מבטלים אותה. אין מצרים בכלל. מה זה מצרים? אין מנהגו של עולם. והילד לא מרגיש טוב, קח אותו, עושה לו ניתוח. זה לפי סדר מנהגו של עולם. בא שם הוויה לבטל לך את המנהג הזה, אין מנהגו של עולם. אין דבר כזה. אין מחלה, אין כלום. אין שום דבר. כמה אנשים צריכים היום רפואה? כמה אנשים היום צריכים? יום בית חולים, הייתי שם שלושה ימים, וואי, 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 וואי.
זה צריכים, אם אין לך שם הוויה, כל יום אומר, זכר ליציאת מצרים, כל יום. מתי שהמציאות משתנית, ביום, בלילה, אתה כל פעם זוכר שלמנהגו של עולם יש גם שם הוויה שהוא מוציא מזה. זה הלימוד של יציאת מצרים. 50 פעם בתורה כתוב יציאת מצרים. כל המצוות בתורה יציאת מצרים, למדנו את זה שבוע שעבר. אנוכי השם אלוהיך, הדיברה הראשונה, ההתגלות שלי זה מיציאת מצרים. דע לך, במצרים קיבלת את שם הוויה. מפה אתה ממשיך הלאה. אתה בכלל מעל הטבע אתה. אתה בכלל לא בטבע. אחד שהוא כזה, מה הוא דואג בכלל? יש לו הכל בחיים. הוא דואג. יכול לשנות לי הכל בעולם, את כל הסדר שלי יכול לשנות לי, כל המציאות. וכמה שאתה מאמין יותר שזה ודאי, שזה רק עוד לא התגלה, ככה זה ישועה קורה לבוא יותר מהר. אתם יודעים, אנחנו מחכים בכל יום ויום ליום המיוחל, שתבוא, שהעולם יתגלה. אבל מה קשה פה? אתה יודע, אומרים לך, תשמע, ביום פלוני יבוא משיח. אנחנו חיים במציאות שקיימת, שאנחנו אומרים לעצמנו, איפה זה נכנס פה בכלל? אין לי מקום להכניס את זה פה בכלל. כל היום עמוס, כל היום אנחנו עמוסים, פגישות, עסקים, עבודה, עסוקים, ילדים, אין לנו זמן אפילו לחשוב. איפה נכניס מציאות שמגיע עכשיו משיח? איפה נכניס את זה? ביומן. אתה מקשר לרבנים היום שיבואו לשיעור בעוד חודש. די, למדתי להזמין מישהו, זה עוד חודשיים. עוד חודש, עוד חודשיים. אני מקשר היום לרבנים, אומרים, לא, פה הוא תפוס. הוא תפוס כבר. קשרתי להביא את הרב יגאל כהן, לעוד חודש ושבוע, אני מגן איזה כנס, מוצא שבת, לא יום באמצע השבוע. לא, הוא תפוס. אני אומר לה, בוא נה, יש לי איזה כנס, 1,000 איש פה. הוא תפוס כבר. שכח מזה. איפה זה ייכנס? איפה זה ייכנס את הסדר היום הדחוס והלחוץ שלנו? איפה זה ייכנס? איפה נעשה בשבילו המקום? אתה יודע, זה דומה, הגמרא אומרת שפעם היה אחד פחמי, שהיה מודאג. אתה יודע מה זה פחמי? זה שעובד בפחם. הוא היה מודאג. למה? שהפשטני, הוא מילא את כל החלל שלו בקש. מילא את כל המחסן שלו בקש. והפחמי היה מודאג. עבר שם איזה פיקח ואמר לו, תדע לך, כל הקש הזה, אם ניצוץ אחד יעבור אליו ממך, הכל נשרף. מה אתה דואג? עכשיו תשימו לב, זה לא שם הוויה, זה בתוך הטבע. זאת אומרת שיכול להיות דבר שזה פן אחד של המציאות, אבל הפן ששם הוויה שיתגלה, זה בכלל אתה תבין ואתה תגלה שכל מה שפה נראה לך דחוס, זה לא נמצא בכלל. הוא לא היה פה בכלל, הוא לא היה פה אף פעם. אתם יודעים, אלה שנמצאים במצרים, איך הם לחוצים מהמציאות שלהם? איך הם לחוצים? יואו, ההוא צפר לי, ההוא נכנס בי, ההוא זה. הוא ממודאג ממה? מה שקורה סביבו במטר שלו. למה? הוא דחוס, הוא לחוץ, הוא בתוך מצרים חזק. הוא לא מתבונן בכלל. הוא לא נמצא בכלל בהתבוננות. שם הוויה מפקיע את כל זה בכלל. הוא אפילו לא צריך להדליק אצלך את הניצוץ שזה יישרף כל העסק הרע אצלך. שם הוויה בכלל יראה לך שלא היה פה כלום. ההוא לא הציג לך. זה שם הוויה. זה לא קיים בכלל. וזה אנחנו צריכים, זה להאמין ולצפות לישועה בכל רגע ורגע. ותוך שנייה זה יתגלה. זה שם הוויה. תוך שנייה. בכלל, אתה לא תשים לב, זה יתגלה. אם אנחנו נבין את המציאות האמיתית,
המציאות היא כמו שבאמת, כל מי שתופס את המציאות לעמיתה, אז לא רק שהוא, לא רק שהוא יבין שהישועה תגיע, זה נראה לו בלתי אפשרי שהיא לא תגיע. בלתי אפשרי שזה לא יגיע. זה שם הוויה. אתם יודעים, כתוב שיעקב אבינו, פעם שמעתי את השיעור הזה, נדמתי מהחידוש. כתוב אבינו, יעקב אבינו, הרמו שפירה, יעקב אבינו גילה, רצה לגלות את הקץ. מה קרה? הסתלקה השכינה. אז מה אנחנו מבינים? שלא הגיע הזמן, נכון? לא הגיע הזמן, הסתלקה השכינה. זה לא נכון, העומק של זה, זה שהוא רצה לגלות את הקץ, הסתלקה השכינה. בדיוק כשנסתלק השכינה, שם יתגלה הקץ. זה גילוי הקץ. אתה רואה, אנחנו דורי דורות, דורי דורות, מאמינים ומאמינים, שבוא משיח, מאמינים, בינתיים חזרנו לארץ, כל ההבטחות בגמרא קרו, אנחנו חיים בתוך זה, חיים, נושמים, הכל, אבל אנחנו לא רואים את הקץ, לא רואים, לא רואים, לא רואים, לא רואים. הסתלקה השכינה כביכול. בדיוק פה, זה גילוי הקץ. זה גילוי הקץ. ומה נשאר לנו? רק ליהנות מהרגע. עוד מעט הוא יבוא, עוד מעט הוא יבוא, מה אנחנו? אנחנו נראה לו את כל התורה שלמדנו, אנחנו נראה לו את כל התפילות שהתפללנו, את כל הבחירות שבכינו. זהו, אנחנו צריכים לחיות כבר בעולם הזה, בעולם של המציאות של גילוי שם הוויה. אנחנו קיבלנו את זה, זה לא היה פעם וחוזר אלינו עוד מעט. לא, זה פה כבר, פה, זה פה. זה ודאי שזה פה. זה ודאי שזה פה. זה הדבר היחידי שיש לנו. זה העיקר היחידי שיש לנו. אין לנו משהו אחר. אין לנו משהו אחר. זה הכוונה. אספר לכם עוד סיפור. שמעתי, הרב משה קנה פעם סיפר על עצמו, שפעם אחת, היה לו איזה משהו, הוא היה רווק, והיה לו, הוא היה משהו בצבא. והם היו צריכים, להוציא איזה שתי חיילים בלבנון שהם היו תקועים באיזה מקום שהם נפצעו. עכשיו, הם הלכו להוציא אותם בלי לקבל אישור מהסמ"מ, אני יודע, שם, מהמ"פ. הם נכנסו ככה, הוציאו אותם, ואחרי זה היה משפט. היה חקירות והיה משפט. ועכשיו, זה שאמר לו להוציא, סליחה, זה שהיה המ"פ, הוא ישן באותו זמן, והם התקשרו להגיד לו, לבקש אישור, והוא ישן. עכשיו הם היו חברים, ובחקירות הוא אמר, הוא לא אמר שהוא ישן, הוא לא רצה להפיל אותו. אז על מי נפלו עליו? בקיצור, לקחו אותו, שלחו אותו להיות קצין בקורס קצינים. כל התפקיד שלו הלך. אמר, תראה מה זה, אני עשיתי לבן אדם טובה, אז זרקו אותי בסוף. ואז בדרך, חבר שלו אמר לו, תשמע, אתה נוסע לכיוון באר שבע, יש לי אחות בקריית גת, היא הולכת ללמוד שם. אז קח אותה טרם. בקיצור, הוא הכיר זאת הייתה אשתו. ראיתם מה זה? אבל זה שם שדאי, זה לא שם הוויה, שתבינו, שם הוויה זה הרבה יותר גבוה מזה. וזה שלנו.